שלום לכם חברים. היום אני מראיינת את הכוכבת החדשה של בית ספר למוזיקה, שיר ביטון. היי. אז אני רואה שיש לך גם את הגיטרה, ואם את בבית ספר למוזיקה, את גם כנראה שרה. בנקודה שבה הכל מתחיל, תגיד לי, האם ליבך בוחם מאושר או כאב? אז איך היה באודישן? האודישן היה קצת מלחיץ. יותר כיף, אבל מלחיץ המעמד מול השופטים ולשיר. תגידי, איך משה פרץ במציאות? את האמת שהוא הזמר שאני הכי מעריצה בישראל. אז את מתכננת לשיר איזשהו שיר של משה במהלך העונה? הייתי מאוד רוצה, כי יש לו שירים יפים. אבל נראה איך זה יתקדם. את יודעת, יש כבר הרבה ילדים שעשו ביצועים מאוד מעניינים לשירים שלו. טוב, אז הבאת את הגיטרה, בואי אולי תנגדי לנו איזה שיר. כל מה שלא הספקתי לומר עובר מול העיניים ונשבר עד הבוקר שבו לא ישן את כל הלילה לקראתו לא ישן את כל הלילה לקראתו זה היה מדהים. אז אני שרתי, ועכשיו תורך להשמיע לי משהו. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe, it's the cry. At you, baby, but here's my number, so call me maybe. אני קצת פחות טובה, אבל יש לי עתיד. טוב, את שרה ומנגנת ממש יפה. צריכה טיפה לעבוד על הגיטרה. אז הנה, עכשיו קחי את הגיטרה שלך בחזרה, ובואי ננגן על זה משהו. רולינג אין דה דיפ, ואת שרה איתי. אוקיי.